אנחנו יודעים שליוגה אין בעיה עם תורות אחרות. תמיד משלימה, תמיד הולכת ביחד. אין לה בעיה עם בודהיזם, עם הינדואיזם, עם דאואיזם, עם נצרות, עם אסלאם. אפילו אין לה בעיה עם יהדות. ואני תוהה, למה אנחנו, היוגים, הישראלים, היהודים, כל כך חושבים שהיוגה והיהדות לא יכולות להתקיים זו לצד זו? כאילו שאם נהיה יהודים, אז זה פוגע ביוגיות שלנו. או אם נהיה יוגים, אז אנחנו לא יכולים להיות יהודים. מאיפה המחשבה הזאת? אני לא מפסיקה לקבל שאלות או תגובות מאנשים שאומרים, המורה, חזרת בתשובה? ומה זה אומר עכשיו לגבי כל מה שלמדנו ביוגה? אז הכל לא נכון? אני אומרת, מה הקשר? מה הקשר? היוגה מלמדת אותנו על ההכרה ועל המודעות, עוזרת לנו להתנהל קצת יותר טוב בחיים האלה. היהדות מדברת איתנו על השורשים שלנו, ומה זה גאולת ישראל, ומה זה תיקון עולם. וזה לא סותר את זה, והיוגה לא סותרת את היהדות, ושתיהן יכולות להתקיים במקביל בתוך אדם אחד. זה לא שעכשיו שאנחנו מעמיקים ביהדות, אז אנחנו צריכים לוותר על היוגה שלנו. וזה לא שאם אנחנו מתרגלים יוגה, אז אסור לנו לגעת ביהדות, כי חס וחלילה זה יהרוס לנו את היוגיות.